כשאתה מאבד את הבתולים, תעשה מה שאתה רוצה. אבל עד הבתולים? משם אפשר הכל. מה מצב חבר'ה? היום אנחנו שוב פעם ברוטשילד, בסרטון חדש, וכמו שאתם אוהבים עם השאלות הכי מטורפות שיש. מה שאנחנו הולכים לברר היום בעצם, זה איפה המקום הכי משוגע שעשיתם בו את זה. אם אתם מבינים על מה אני מדבר. קיצר חבר'ה, תרשמו בתגובות, המקום הכי משוגע שעשיתי בו את זה, תשימו את הלייק המלכותי שלכם, וכמובן, כמובן, כמובן, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אז הגיע הזמן להירשם, כי די, אני רוצה להגיע למאה אלף. וכמובן, למי שעדיין לא חבר מועדון, חבר'ה, בכבוד, זה נורא עוזר להראות, בואו נתחיל בסרטון. אז בואי נכיר כזה, שמי סיובה, מה שמי? בר. אני רוצה את הרמקול. כן, אבל... אני... זכויות שלי שמורות. טוב, אז בר, בואי תספרי לי, למה כיוונך פה ברוטשילד? וואלה, הייתי בברייקפסט עכשיו, ראיתי שריק, אני הולכת למטה, ואז אני חוזרת לשם. אוקיי, אוקיי, זה כיוון... אני רואה שיש לך מסלול רציני להלילה. את יודעת... אמרתי מקום. כן, את אישה שיודעת מה היא רוצה, נכון? לגמרי. אוקיי, אז השאלה בעצם... אבל אני לא יכול לשאול שאלות עם... הרמקול. היא ממש רוצה את הרגע, את רוצה את הרמקול. למה הפוך? זה כאילו, זה רמקול, זה כבר לא רמקול. כן, כן, אוקיי, רגע. אז השאלה העיקרית שלנו היום היא בעצם, מה המקום הכי פרוע, הכי משוגע, הכי קרייזי, שעשית בו את זה? וואי, איזה שאלה, אני לא אענה לך עליה, כי זה יהיה ממש מביך שזה ביוטיוב. למה? אני לא אענה לך עליה. אבל אני יכולה להגיד לך שעשיתי את זה בכל מיני מקומות מביכים. אוקיי, אז זה כגון. הבנת! דוגמה אחת, נגיד פה בתל אביב יש מגרש נטוש כזה, לגמרי נטוש. אוקיי. לא, אני לא אענה לך עליה. ומתחת יש כאילו... פשוט אין כלום, תהום. אז אני הייתי ממש בקצה שלו. ממש ליד התהום. כן. אז בעצם עשיתם את זה לקראת המוות. שמחתי להכיר, ביי. אוקיי, אז מה המצב שלי? קוראים לי סיובה, איך קוראים לך? הכל טוב, ממוקה, חוד יש בי לקרוא. באמת קוראים לך ממוקה? ממוקה, כאילו בן כאילו. אה, סבבה, אין בעיה. קיצר, בוא תספר לי ככה, מה אתה עושה פה ברוטשילד? עובד מהכולת, הולך פותח מהכולת. עכשיו אתה ברוטשילד פותח מהכולת? בוא מהכולת בית, מהכולת בית. וככה אתה עומדים בחורות? ואני יודע, שבתא מזולדה, מביא הרבה בחורות. ניסית פעם להחליף איזה, איך קוראים לזה, גזר בתמורת בחורה? בחורה, יש אותי אישה ארזו, קוראים אותה, אישה יפה יפה. אה, יש לך אישה? בטא, בבד היה אותך. אה, סבבה, סבבה. אוקיי, אז בוא, יש לי שאלה בשבילך ככה, מגוגי, גוגי, גוגי, גגדי. סבבה, סבבה. בוא תספר לי, מה המקום הכי מטורף שעשית בו את זה? במקולת, אצל דדה ויצאלי, בית ארזו. בתוך המקולת. בוודאי. איך היה? I'm a dead. השתמשתם במוצרים אחדים שם? השתמש גזר. שמתם כובע? לקף אותו גזר, איזה כובע. רגע, כובע, שמתם? לא רוצה, הרבה ילדים כאלה. רוצה. בוודאי. אבל טוב, ניסיתי. אוקיי, אז היי בנות, שמי סיובה, מה שמכן? איך קורא לך? סיובה. סיובה? כן, סיובה. מילי. מילי ו? רוני. מילי רוני, אוקיי. אוקיי, אז רציתי לברר איתכן, מה איתכן פה ברוטשילד? מה נשמע? נהדר. באמת? כן, באמת. איזה יופי לשמוע, זה איך אני שמח. אני מפחדת, אני לא יודעת מה שאתה. ממה את מפחדת? כי יש לך איזה משהו. שנייה, אני אוציא את הרובה מים. אוקיי, רגע. ומה איתך? מה איתך? החלקה, זה לא... אה, אוקיי. אני, גם אצלי זה החלקה, תראי. איזה, מקסים. אוקיי, ומה איתך? מה הכיוונכן ברוטשילד? האמת ש... אולי. לא, רגע, חכי. אולי. אנחנו לא יודעות איפה אנחנו יושבות, אבל אנחנו היינו ב-TYO, והיה לנו ממש טעים. נכון, היינו ב-TYO. נכון. אוקיי, מעולה. העיקר שזה טעים. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה לשאול את השאלה הכבדה בעצם. משהו שבעצם החברה שלך פה איזה נלחצת, תחזיקי לה את היד כזה. אתן מתרגשות. כן. מזל טוב, אתן מתחתנות היום, איזה יופי. נתתי את זה הלסביות של היום. אוקיי, בנות, אז... מה, את כאילו זורמת איתה, היא לא זורמת איתה. אני לא. אני גם הייתי זורמת איתה. כן? לא, מה? גם אני הייתי. אוקיי, רגע, בנות, להתרכזת. אז יש לי שאלה כזאת. מה המקום הכי קרייזי, הכי משוגע כזה, you know, משהו ש... פלופ? המקום הכי משוגע שעשיתם בו את זה.
חבר'ה, הגעתם לאמצע הסרטון, זה הזמן שלכם לרשום למטה בתגובות המקום הכי פרוע שעשיתם בו את זה, ולהמשיך לצפות, כמובן לשים את הלייק המלכותי שלכם. בואו נמשיך. שמעו, אני זה לא פקטור. אני אספר לך על רוני, כי היא לא רוצה לספר. כן, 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 מה תספרי לי על רוני? אני מספרת. כן. אני מספרת. כן. כן, על רוני. תקשיב. על רוני, אנחנו יודעים משהו על רוני שאל רוני לא רוצה שנדע. תקשיב. אני לא מכיר, אני לא יודעת אם אתה מכיר את המקום הזה בחיפה. איפה שיש כזה מלא עצים, זה יפה, זה גנים כאלה, איך קוראים לזה? איך קוראים לזה, רוני? הגנים הבאים. אוקיי, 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 ואיפה זה היה שם מאחורי העץ? אני לא יכולה לתת יותר מזה, אבל היה מאוד יפה. שיות, חבר, היה מאוד יפה. זה לא נכון. אני יודעת. אוקיי, אני רוצה הוכחות שזה לא נכון. זה לא נכון. תוכיחי שזה לא נכון. אנחנו יודעים את זה. אני מאמת. חבר'ה, יש לנו את המידע הזה. אמא, אמא, זה לא נכון. אמא, אמא, הכל בסדר, הכל בסדר. גם את עשית את זה בזמננו, כשהיית בגילנו. מה, לא נכון? מה, לא נכון? תקשיבי שאם זה מתפרסם. רגע, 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 אבל שימי לב, היא סיפרה. נו. אז אולי תספרי עליה. אני אספר. בדוק יודעת. אוקיי. יואו, זה נראה חם, זה נראה חם, חבר'ה, חבר'ה, הפרצוף שלה זה נראה חם. אתם רואים את המועדון שפה ממול? כן, כן, מה היה במועדון שפה ממול? אני חושבת, אני יכולה להגיד. כן, את רוצה לספר על עצמך? נראה לי בבסיס. בבסיס. מי זה היה בבסיס? לא, אקזמפ. אה, רגע, בבסיס כאילו עכשיו? אני לא יכולה להגיד. שהתגייסתי בבקום. שהתגייסת בבקום. אני לא יכולה להגיד עם מי, אבל... אני לא יכולה להגיד, אבל השם שלו מתחיל באלף בית גימל. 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 יאללה, בוא. שאלות קלות, שאלות קלות. יש? לאיפה אני מצולם רק? זה ליוטיוב. זה ליוטיוב. כן, אוקיי, אז שמי סיוב במשים. רומאו. רומאו? ואני ג'וליאטה. תחזיק אותי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. איפה, איפה, איפה? אוקיי, אז רגע, בוא תספר לי, מה אתה עושה פה ברוטשילד? מסתובב, אחי, חמישי בערב. מסתובב? ברים, סבב ברים קרה, בסבבה. סבבה, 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 שותה? שותה. מעשן? מעשן. אוקיי, אוקיי, כולנו עושים את זה. אז השאלה הכי חשובה בעצם, מה המקום הכי פרוע שעשית בו את זה? אולם קולנוע. אולם קולנוע? אולם קולנוע. בוא תספר לנו איך זה היה. מה, שמת, איך נעשת אותו לתוך הפופקורן והיא כזה... תפסה אותו, לא? לא, אחי, תפסנו שורה לבד, אחי. שורה שלמה? כן. בסוף, כאילו? בסוף. בוא'נה, אני לומד פה טכניקות להביא אותה, כאילו, מה זה טוב? חבר'ה, גם אתם יכולים ללמוד פה מהחבר'ה, הנה. לוקחים, רגע, אז לקחת... רגע, שנייה, אז קנית כאילו את כל השורה? קניתי את כל השורה, לא, פשוט לא היה הרבה אנשים באולם, אתה מבין? אה, זה יצא לך בפוקס כזה, זרמת על משהו. קצת למטה, אחי, דפקו את מבט שתיים. אתה כזה, חבר'ה, הכל טוב פה, הכל מטופל. זה היי בנות, רגע, רגע, שנייה, יש לנו עוד מסתרף, שנייה מחדש. בנות, תחליטו מי כן מי לא, כדי ש... אבל רגע, אז תנו לה גם מקום. כן, אורי. למה, זה מאחורי הגב שלה. אבל פה אז גם אני אעמוד. יש... אוקיי, אז היי בנות, שמי סיובה, מה שמכן? שני. אורין. ליאור. ליאור. עוד אחת יצא. אוי. בואי נה, באמא שלי, אני אסתדר עם כולן. רגע. ושמי בר. איתה, מה עושים? מה עושים? רגע, בנות. אחת, ספרי לי, מה אתן עושות ברוטשילד? באנו לג'ימיו, לשתות קצת, היא בדיוק נפרדה מחבר שלה. אוקיי, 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 כן. יש לי שאלה, יש לי שאלה ככה, תתרכזו. יש, שקזת? כן. מה המקום הכי מטורף שעשיתם בו את זה? אנחנו בתולות, חברים, תרגו לחתונה, עד החתונה שוכבים! שקרנית. לא, באמת? באמת? עד שאני טובעת האצבע? כן. לא נותנים את הבתולים שלי. למה? רגע. רגע, אז את מוכרת אותם בתמורת הבת? בטח. כן? חבר'ה... אני לא בגישה הזאת. לא צריך להתחתן, אבל צריך למצוא את האחד. את האחד. אז זה לא צריך להתחתן איתו. איך את יודעת שהוא האחד? צריך להתחתן. שאת אוהבת אותו, שאת מרגישה... שאת אוהבת אותו. שאת סומכת עליו. שאת סומכת עליו, שאת אוהבת אותו, שאת מרגישה בטוחה שהוא באמת יהיה איתך. זהו.
כן, ורגע, ואם פתאום בא לך, ואם פתאום בא לך? לא, אה, אין פתאום כזה. אבל כנראה אני רוצה אותו. כן, פתאום בא לך. אז לא, גם לא, אסור. אם כי לא הייתי בתולה, אז אולי, אבל... אה, אבל ככה, אבל... כשאתה מאבד את הבתולים, תעשה מה שאתה רוצה. אבל עד הבתולים? משם אפשר הכל. יאללה, פארטי. טוב, זה טוב, ומה שמכם? מה שמכם שמי סובה? אני שיר. אני טליה. אני עדי. ואנחנו הפיג'מות! אוקיי, אוקיי, זה היה מעולה, אוקיי, ומה מעשיכם פה ברוטשילד? באנו... להסתובב, לטייל. להסתובב, בואו נסתובב, בואו נסתובב, רגע. איזה כיף, לא, לא, בואו נשאר. אוקיי, אוקיי, אז זה מעולה, מעולה, להסתובב, זה טוב. אז העיקרון שלי היום, אני רוצה לברר על המקום הכי פרוע, הכי משוגע, הכי קרייזי, שבו עשיתם את זה. ברכבת. אז רגע, אמרת ברכבת. זה בזמן שהרכבת נסעה? כן. כן? רגע, בתוך הרכבת או שבשירותים כזה? בתוך הרכבת, בלילה. לא היה אנשים ברכבת? נחמד, נחמד, זה מאוד... רגע, זה על הכיסאות כזה? על הרצפה? זה על השולחנות? איך... הכל. הכל, הכל. אוקיי, כל מקום שבא, כל מקום שבא. אוקיי, ומה איתך? מה המקום הכי פרוע שלה? במכונית. במכונית? של ההורים שלו. של ההורים שלו. נראה לי, יש לי הרגשה שהם יודעים על מה מדובר. יש לי הרגשה שהם יודעים על מה מדובר. קרה לגב. רגע, הייתם... יש לי סקופ. כן, כן. הוא גם היה מחנך שלו. הוא היה... רגע. רגע, שאני אבין. אוקיי, רגע, שנייה. סורי, היה לנו זה, בואו, עוד פעם, זה היה מחנך, אז לא הבנתי, עשיתם... זה שלה. סבבה, ומה איתך, אח שלי? אופה, בוא הנה, בוא, על הלא שלך. בוא, תגיד לי. על הראש שלה? אלא משמעות. איך זה היה? תשברו לי. אל תשאל. טראומה? מה שלא יודעים לא קורה. רגע, מה, ראית כאילו את כל המקרה? את כל המקרה. וואלה, הכי חשוב. רגע, נהנית? מאוד. אז זה הכי חשוב. אוקיי, אז קודם כל בואי נכיר כזה, את יודעת, בהכי רגוע, הכי סבבה, שמי סיובה, מה שמך? אני שקד. איך? שקד. כפרה, איזה כפרה. שקד, אני שקד. היי, מה שלומך? אוקיי. ראיתי את זה, סבבה, הכל טוב. יופי, אז בואי תספרי לי, מה את עושה פה ברוטשילד? מה אני עושה? מסתובבת. כיף, שבועיים. בערך ככה? ככה? בעיגול, כן. סבבה, זה הכי כיף. כל אחד והבעיות הנפשיות שלו, גם לי יש כאלה. אוקיי, אז השאלה בעצם, למה התכנסנו פה היום? מה נשמע? סבבה. סתם, זה לא זה. תתכונני נפשית, כי זה, כן, זה הולך להיות קשה. זה כמו להוציא את המלפון שנפל לך לאסלה. זה קשה. זה ממש קשה. כן, זה קשה. אז השאלה ככה. מה המקום הכי פרוע, משוגע, קרייזי, שעשית בו את זה? לא, אני לא כזאת פרועה. תלמי, you can tell me, it's okay, זה בינינו, מה, מי ישמע? לא, באמת לא. מה זאת אומרת? אין לי איך ל... מה, כלום, שום דבר, כלום? מעניין, לא. כאילו, לא, אז לפי דעתך, מה, לפי דעתך, נטו דעתך כזה. זה לא שעכשיו זה צריך להיות במטוס בזמן שהוא צונח למטה וכולכם הולכים למות, ועד כזה, בוא נעשה את זה לפני שאנחנו מתים! תגיד לי אתה. הנה, זה במטוס שנופל, כאילו, זה כמעט קרה לי, כמעט קרה לי, רק שהמטוס לא נפל. וזה לא קרה, אבל מה איתך? וואי, אין לך, לא, פחות. פחות? פחות אנר, לא. יואו, איזה באסה. כן. אז רגע, זה בכלל לא קרה כי? בכלל לא קרה? לא משהו מגניב. לא משהו מגניב? לא. יואו, איזה, ביי, פארטי. טוב, אז בסדר, אני מקווה. בשבילך שיגיע המגניב, והוא יגיע. אם את תמשיכי להסתובב פה בתל אביב, במיוחד עם הסתובבות שלה, את תגיעי לזה. מה נעים מסיוע בוואט שנים? My name is Moshe. Moshe? Yeah. אז מה אם שאתה לא יודע עברית? Oh, I don't know any Hebrew. I've been here for 4 years, I still don't know Hebrew. Really? אני לא מדבר עברית, באמת. How do I pick up girls?
With the passport, with the passport, with the passport, with the passport, with the American passport. Okay, cool, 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 cool. Listen, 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 listen. So, what are you doing here in Rochdale? I'm here to party, you know? Yeah. I go to school in IDC, Bentchumi. Okay. And I come here to Thursday night. You don't know Hebrew? No, I swear to God, I don't know Hebrew. Okay. I'm very katzat, I'm very katzat. Okay, listen, listen, listen. Mevin, I only understand a little bit. Okay, okay, so let's do it in English. Yeah. What's the craziest, like, what's the craziest place that you done this, That I've been to, or? No, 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 you done this with the, yes, that you done this, probably, maybe Cape Town. Cape Town? Cape Town, South Africa. Okay, what's the place? Oh, you're saying like you want to know like the place? Like, yeah, like the place where she was standing, what you were standing, how it was standing. Minute. So not Cape Town, another place. I'm trying to think. There's a lot of places I've been to. He do it in a lot of places. No. Popular. Popular guy. I tried maybe on an airplane once, but not didn't it. On the airplane? Yeah, but not. It didn't work. It didn't work really. Yeah, there's no plane. No, there was turbulence. You know the turbulence the plane go all the day. חבר'ה, הגעתם לסוף הסרטון, תודה רבה לכם שצפיתם בכל הסרטון, זה ממש לא מובן מאליו, אני מקווה שנהניתם ואני מקווה ששמתם את הלייק המלכותי שלכם, רשמתם למטה בתגובות מה המקום הכי פרוע שעשיתם בו את זה. תודה רבה לכם, וכמובן, החבר מועדון, משהו שעוזר לנו נורא בערוץ ותומך בכל התוכן. ואני נראה כמו ראפר כי הוא אמר, ואם אתם אוהבים ראפרים ואם אתם אוהבים אותי, אז אתם תעשו חבר מועדון שיכניס לי קצת מוטיבציה להביא לכם חומר. אוהב אתכם חבר'ה, וניפגש שבוע הבא. ביי!